אבל גם... שירה, חיקוי של שירה. דקבר! יש לה את השיניים של סלי, אני בת זמן לו. יש לי שיר את השיניים של סלי. בוא נהייתה לי צבע אפור של חולים. היא באה לסלי בשיניים. מי רוצה אפור? כי יש לי אפור. בא לי גם שועית. די, באמת עכשיו בא לי שועית. תקבלי מהשועית. יום חשוב בשעה בבוקר. תגידי, את מפגרת שועית? אמא. הבאת העלמין שועית. שועית אכלתי בטירונות שועית. שועית אכלתי בצבא. אתה לא שועית. אין לו ברירה, הוא אכל. מה לעשות אם לא אני מת?